שלום כולם, כאן עזרי, ועכשיו אני אעשה משהו טיפה שונה. אני הולך לשחק מיינד זי. מי שלא מכיר, זה שרת מצוין. אני משחק בשרתי אירופה, פחות לאגים. אוקיי, אני אסביר טיפה על המשחק ואז נשחק. מי שלא מכיר, זה השרת מיינד זי. זה הכל בעצם. בעצם שטח מאוד גדול, לא רק זה. אני אסביר טיפה ושוב נשחק. במשחק הזה אוכל מאוד חשוב. גם אם יש לך פול בר, פול הנגר בר, כאילו כל ההנגר מלא, אתה לא, החיים לא ישתחזרו. חייבים אוכל כדי לשרוד בעצם ולעשות ספרינט או לברוח. לא מומלץ לקפוץ או לעשות ספרינט או דברים כאלה. שריונות יש בכל העולם, יש אור, שרשרות ואיירון. כדורי שלג, אם זומבי רודף אחריך, אתה זורק עליהם, ואז הם לא רודפים אחריך. יש בזה פלאגין מטורף, שזומבים רצים מהירות יותר גבוהה ממך, במהירות ספרינט שלך נראה לי. עכשיו, חצים, הם עושים סטאק רק עד 15, שיקוי חיים קשה מאוד למצוא. דיימונדס, אין פה. אם זומבים תוקפים אותך, אז יש סיכוי שאתה תתחיל לדמם, ואז אתה חייב לעשות רייט קליק על נייר, וזה ירפא אותך. זה סתם בדיחה. אוקיי, זה בעצם יכול לרפא אחרים. הנה יש לך כזה, ושירס. אתה רייט קליק על מישהו, ונראה לי מרפא אותו. חרב מאוד חזקה, וגרזן יכול להרביץ ל... כן, הוא חזק. נייר זה אם אתה מדמם, רייט קליק, מרפא אותך. אנדר-איי, אם אתה אומר ככה, סתם משהו, זה כל מי שבמאה בלוקים לידך יראה את זה. אף אחד אחר לא יראה את זה, אלא אם כן אתה מחזיק אנדר-איי ביד. הזומבים טיפה חכמים יותר, יותר חזקים, ורצים הרבה יותר מהר. They will kill you. Workbench, אי אפשר לשים בלוקים, אפשר לשים בלוקים בעולם הזה, ואפשר לשבור, אבל אי אפשר לשבור בלוקים. Workbench אפשר למצוא בכל מיני מקומות. מים, אם אתם יכולים לראות פה את ה... את ה... HP של... לא, את ה-XP. כרגע יש לי 20. כל מה שזה יורד, זה אומר ש... זה בעצם מעמד שתייה. כשזה יורד אני צריך לשתות. אני ממליץ לשתות רק כשזה יורד מתחת ל-10. Experience. ה-Experience, המד הזה, זה כמה אתה חשוף לזומבי. ככל שזה יותר נמוך, זה יותר טוב. תיבות יש בכל מקום, בכל מיני מבנים, יש מלא מבנים, והם עושות ריספאון אחרי כמה זמן. זה, אתה מתחיל, עוד מעט אני אראה. הו, אתה יכול לשבור עם זה פטריות, חיטה, מלונים, ועם מתי חפירה אתה יכול לשבור קאבוובס, קורי עכביש, כדי להגן עצמך מהזומבי. אז כדי להתחיל עושים מיינד זי ספאון, וזהו. מתחיל עם חצי שריון, בקבוק מים, חרב עץ, נייר ואנדר-איי. עכשיו, חייב להזהיר אתכם, אני ממש גרוע במשחק הזה, גם קיבלתי דיספאון גרוע. וואו, בצפון. קצת קשה. איפה השמש? אוקיי. שוקעת. מזרח. ערב. צפון. אוקיי, בגלל שאני רואה פה שלג, זה אומר שאני קרוב לצפון. בצפון יש ענקים, מאוד קשה להרוג אותם, והם זמנים לך זומבים קטנים. אז בואו נתחיל. בעצם המשחק הזה מאוד קשה. אני אסביר עוד קצת. אנשים שיש להם תג אדום, שם אדום, זה אומר שהם רצחו מישהו, והם נחשבים בנדיטים. מי שישתמש בשירס וצבעים על מישהו, השם שלו ירוק, הוא נקרא הילר. יש לו טיפה יותר חיים נראה לי. יפה אם תקרא. לא. אני ממליץ מאוד להתקין את המוד אופטיפיין. מאוד עוזר הזום במשחק הזה. טוב. כל השרתים הותקנו ל-1.3. יש שרתי אירופה, אמריקה, USA, ושרתים פרטיים שהם יחסו ממש מטורף, ולא כולם מתקבלים אליהם. צריך לשלם נראה לי. אוקיי. הגעתי ליער. פה יש הרבה מבנים, אני ממליץ לא לקפוץ הרבה ולא לעשות ספרינט רק עם... הנה זומבי, רואים אותו? אוקיי,
אני הולך לגרום לו לרדוף אחריי כדי שתראו באיזה מהירות הוא זה. אוקיי, הוא ראה אותי. זה הרבה יותר קשה מה שזה נראה. גם יש לאגים. אוקיי. חיים אחד פחות, בסדר. אוכל מאוד קשה למצוא במשחק הזה. אני מקווה שלא יהיה פה עוד זומבים. אוקיי. אם אני אגיע לצפון, בואו אני אסביר מתיים על דברים שיש בתיבות. יש בקבוקי חיים, שאם שותים אותם, אז זה מעלה את החיים, שלוש לבבות, והבקבוק נעלם. אם אני לא יוצא מים עכשיו, נראה לי שיש באזור הזה טירה. לא בדיוק מכיר את המפה. מה? או מזר, ווייט? דמק 77. אוקיי, מצוין. הכי טוב במשחק הזה זה לעשות קבוצה עם מישהו. מאוד עוזר. אוקיי. עכשיו, אין לי מושג מאיזה מדינה. יש פה... רוב הסיכויים שהם מאירופה, כי זה שרת אירופאי. פה נראה. אני לא כל כך רגיל לדבר הרבה, בסרטונים שלי די קצרים. נראה. עדיף לעלות בקיבה. איפה? אוקיי. טיפה לאגים. בהשארת הזה הוא ל-150 אנשים. אני אתן את ה-IP בדסקריפשן ואת הקישור לאתר. זה של אתר רדיט. השארת מפוצץ. אני מופתע שלא ראינו עוד מישהו חוץ ממנו. יש הרבה הודעות מצחיקות בצ'אט, כאילו. יש, try to eat, טארו, אוקיי, הנה. ליאון became zombie breakfast, a nice bowl with rice and brain. אני אתרגם. אני אעשה אתרגם הודעה הבאה. כל מה שאתם רואים פה את murdered, זה אנשים שהורגים אחד את השני. מה זה הרצח הזה? יש גם שרתים בלי PvP, שזה סתם נגד זומבים. אבל יש שם הרבה יותר זומבים. אז צריך להיזהר. מה? לא הלכתי לצפון? כן, לא, זה לא צפון, זה מזר... אוי, שיט. שיט, זומבים. עכשיו, מה? הוא תקף אותי, איזה... טוב, אני אפסיק ואני אחזור שאני אכנס עוד פעם. שכחתי להזכיר שמתים, יש בן ל-30 שניות. צריך לחכות עד ש... אוקיי, חזרתי. אתם יכולים לראות שהשרת מפוצץ. 143 מתוך 150. איי, שיט. השרת מלא. יש עוד 5 מקומות. מה שעושים אם אין מקום. E1. E2. יש 4 שרתים, הנה זה טיפה פנוי. או, יופי, מקום אחרון. טוב, נתחיל לשחק. הפעם במדבר, או יופי, אני אוהב את המדבר. יש בו הרבה יותר מבנים, וקל יותר להתמצא. או, כבר. אני חושב שיש 2 כאלה במדבר. אני מקווה שזה הטוב. יש כזה עם תיבות, ויש כזה... אוי, שיט, מישהו למעלה. וואה, הוא רץ אל מישהו. זה טוב. עכשיו, אם זומבים מורגים בן אדם, הוא הופך לזומבי. אוי, יופי, תאיבה. אוי, אני חם, אתם שומעים את זה? עכשיו, תאיבה אפשר או לקחת את הדברים, או פשוט לתת מכה, והכל נעבוד. הוא שם למעלה. זה פייל. אוקיי, הוא מדמם והוא מת. אוקיי, ברגע שאני ארוג את הזומבי, אני אקבל את הדברים שלו.
אוי שיט, לג. וואו, זה היה טוב. וואו וואו וואו, הסתדרתי עכשיו למלא זמן. אוקיי, קסדה, מכנסיים, יופי, חרבות, יש בקבוקי, זה סדר אותי להרבה זמן. מספריים ו... אוי, תפוח, מצויה. אני חייב גם את זה. חלב זה להוגה. זה מצוין, מצוין, מצוין. חושש לי עכשיו מלא חרבות, כי חרבות עץ נשפרות מהר. אופי, פספסתי פה טיפה. מצוין, יש חיטה. הנה, אם אני אמצא וורקבנץ' שאני אוכל להכין איזה הוגיות. כן, זה מאוד חשוב הוגיות במשחק הזה. זה כל אוכל שווה. מקווה שהשם שלי לא אדום עכשיו, כי אז 800 אנשים יעבור אליי. גם שרת הזה מפוצץ. טוב, אני חושב שאני אמשיך בשביל. למרות שבמשחק הזה הכי טוב זה להתקמפר. תיבות עושות ריספ... או, כדור שלג, כמו שאמרתי, זה מסיח לדעת הזומבים. או, מישהו. אני מקווה שהשם שלי... אוי, כן, השם שלי אדום. אופ. טוב, נראה לי שזה זה הכל היום. אני אמשיך מתישהו אחר. תגידו לי, אמשיך את הסדרה הזאת בכלל. כאן או מזרי, תודה שצפיתם.